ששילוב של נשים בחיל האוויר כלוחמות צוות אוויר, מחזק את חיל האוויר ומחזק את מדינת ישראל. כי כדי לטיס מטוס או כדי להיות נווט במטוס, אין שום משמעות לכוח הפיזי ולדברים שהם הבדלים בין גברים לנשים. ולכן בחיל האוויר יודעים לעשות את ההתאמה במסלול ההכשרה, עושים איזה התאמות מינוריות כאלה ואחרות, ויודעים להכשיר לוחמות צוות אוויר מעולות לצהל. אני חושב, עם זאת, שבדרג המסתער, אני חושב שאישה... לך יש רק בנים, נכון? לי יש רק בנים. אני חושב שלא רלוונטי לשלב אישה בגדוד 51 של גולני. אני אשאל אותך,